שעות ספורט, יום ראשון 9 במאי, יום במשחק העונה, במשחק השנה, מכבי תל אביב מול מכבי חיפה 20:30 בערב, בלומפילד, שידור ספורט 5. היום הפועל חדרה מול מכבי נתניה, מחר מועדון ספורט אשדוד מול הפועל באר שבע, קריית שמונה הפסידה אתמול 1-2 למכבי פתח תקווה בליגה, הפועל חיפה וכפר סבא נפרדו בתיקו 2-2. ביתר ירושלים ניצחה 3-1 את סכנין, בני יהודה ניצחה 1-0 את הפועל תל אביב. אתמול בליגת הנוער ניצחה הפועל תל אביב 1-0 את מכבי תל אביב. ליגה האנגלית, מנצ'סטר סיטי הפסידה אתמול 1-2 לצ'לסי. אתמול בליגה הספרדית, ברצלונה ואתלטיקו מדריד נפרדו בשוויון 0-0, והיום ריאל מדריד מול סביליה. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל ברבע השני, מכבי תל אביב מובילה להפועל אילת 11 הפרש במשחקים נוספים. היום בליגה הישראלית בכדורסל יתמודדו הפועל ירושלים מול קבוצת גלבוע גליל, וקבוצת הפועל באר שבע תתמודד היום בליגה הישראלית בכדורסל מול נס ציונה. כאמור, היום הפועל באר שבע מול נס ציונה. עד כאן חדשות ספורט. המון בריאות לכולם, בשורות טובות ולהתראות.